אם אתם מעל גיל 50 ומחפשים עבודה, הסרטון הזה שווה לכם הרבה מאוד כסף. יש עכשיו טרנד חדש של נוכלות מעבידים שנקרא שיחת טלפון מפתיעה. שלום, מדברת מיכל, קיבלנו את קורות החיים שלך ורצינו להשלים מספר פרטים לפני הרעיון. ואתה, מבסוט על החיים שלך שבכלל חזרו אליך, לא מבין שזו מלכודת. אז מה אתה צריך לעשות? אני אגיד לך. 1. להקליט את השיחה. להערך מראש ולהקליט את השיחה. 2. להגיד, אז אני מבין שזה רעיון טלפוני. מיכל כמובן תשיב לך, לא, מה פתאום? אבל אתה תגיד לה כאילו לא שמעת. אין בעיה, גם רעיון טלפוני זה סבבה. כן? מה רצית לשאול אותי? ואז מיכל תשאל. אבל לפני שאתה עונה על השאלה הראשונה, תבדוק עם מיכל אם יש עוד שאלות שהיא רוצה להשלים ומה הן. 3. אחרי שסיימת להשיב על השאלות, תבדוק אם היו שאלות שאסור היה למיכל לשאול. לגבי מין, מצב משפחתי, הורות, הריון, בייחוד לעניין גיל. וגם לעניין גזע, דת, לאומיות, ארץ מוצא, מקום מגורים, השקפה, מפלגה או שירות במילואים. אם הייתה שאלה לעניין הגיל, אתה יכול לענות, אבל יותר חשוב, לתמלל את השיחה. עשיתי סרטון איך לתמלל נכון. אם יקבלו אתכם לעבודה, מעולה. אבל אם לא, תשלח את התמלול לעורך הדין לדיני עבודה הקרוב לביתך. כמו שאמרתי, אם מיכל שאלה אותך שאלה לגבי הגיל שלך, ישירה או עקיפה, זה שווה לך הרבה מאוד כסף.